בשנת 2014, מרצדס הציגו לעולם את מכונית הגרנד טורינג שלהם, שנבנתה על מנת לנגוס בפורשה 911. הם קראו לה המרצדס AMG GT, והיא נחתה בהפתעה מוחלטת בתערוכת פריס כמחליפתה של ה-SLS מרוממת הדלתות הסדרתית. את מנוע 6.2 ליטר הנבחני מה-SLS החליף מנוע M178 של מרצדס עם 4 ליטר V8 טווין טורבו שמפיק קצת יותר מ-500 כוחות סוס בגרסת ה-GTS שיורדים לגלגלים האחוריים דרך גיר כפול מצמדים דאבל קלאץ' עם 7 הילוכים ומעיפים את כל הטון 650 האלה ל-100 קמ"ש ב3.5 שניות תודות לחלוקת משקל מופתית ודלבור כוח מדויק. חטיבת הביצועים והסכסוכים של מרצדס, AMG, החליטו שבניגוד ל-SLS שנבנתה כמכונית הומאז' לגולווינג המפורסמת מימים עברו, ה-GTS תהיה יותר ממוקדת מטרה ופחות מתרפקת על זיכרונות עבר. לשם כך, הם שדרגו את השלטה של ה-SLS, סידרו את בעיית היגוי היתר והישבן השובב, עבדו על העברת הכוח ויחסי העברה מדויקים יותר, החליפו את יחידת הכוח האטמוספרית האלימה למוקדשת ויעילה, והתוצאה היא מכונית GT שרירית עם עיצוב מטמטם שיגרור אינסוף מבטים מאוהבים, כזו שתדע לזנק ל-400 מטר ב-11.5 שניות ולגייץ פניות בקצב שיגרום לפרארי 458 לבקש פסק זמן לקחת אוויר ולפורשה קררה לצלצל בבעלה לאחותה הגדולה 911 טורבו שתבוא להגנתה. מרצדס וחטיבת האלימות שלהם, AMG, הוציאו את ה-AMG GT במספר תתי דגם עם מתיחות פנים שונות כשהבחירה מכולן היא ה-AMG GT Black Series המוקצנת והסופר מוגבלת עם 720 סוסים מאותה יחידת כוח בבוסטים גבוהים יותר, מרכב מופחת משקל עם מחלת קרבון קשה, כנף אחורית אקטיבית מוגזמת שאחראית לכוח הצמדה של יותר מ-400 קילו ב-200 קמ"ש ויכולות מסלול שיגרמו גם לפורשה GT2 RS לחשב מסלול מחדש ולהבין שאין יותר את מי להזיק לעזרה. באחד ממרוצי הדרג אותם הנחיתי, הופיעה לה מרצדס מסתורית שבזווית העין הייתה נראית לי כמו מה שהיה פעם AMG GT, עם דגש על הפעם. ואז נזכרתי שכבר יותר משנה אני שומע שמועות על איזו מרצדס מסתורית ומסוכנת שכמעט ולא יוצאת החוצה. זו שהפכה לאגדה אורבנית אצל חובבי האקשן. אגדה שהרבה הטילו ספק באמינותה, מכיוון שבדרך כלל אלה היפות בהגזמה לרוב לא מבצעות בהתאם. לאט לאט התחלתי להבין שאני בואה פה במרצדס מגונדרת עם מצנח וצמיגי מיקי תומפסון מלאים מאחורה. זה כמו להלביש מגן שיניים וכפפות אגרוף לקים קרדשיין. חשוד מאוד וכמעט לא הגיוני. היא התייצבה על הקו, הרמזור התחלף לירוק והמרצדס מזנקת באופן מרוסן יחסית בהילוכים הראשונים, כנראה כדי לשמור על אחיזה ולא לזעזע את הגיר. ואז, כשנכנס השלישי, נשמע היה כאילו נכנס בדיבוק סטני עם צרחות מדאיגות של בוסטים גבוהים וההילוכים נגמרים כמו באופנוע ליטר חזק. יריבתה המסכנה לא הבינה מה הכה בה כשהמרצדס המוזרה התנתקה קדימה כאילו שהיא לבד במערכה. זהו, זה נגמר! מיותר לציין שהיא זכתה בקלות בקטגוריית הנאה אחורית והשאירה את כולנו עם טעם בווארי חמוץ חריף והמון סימני שאלה. בתום האירוע ראיתי את בעליה הצנוע, אורז את המצנח ואז לרגע הצטלב מבטנו. חייכתי אליו בקטנה ואמרתי לו, אתה יודע, היא עושה לי עיניים כל האירוע. אנחנו חייבים לתאם איתה איזה דייט לילי סוער. ההזייתית הזו החלה את חייה בשנת 2016 כ-GTS סטנדרטית לחלוטין, אך בעליה, שידוע כמאותגר נפשית באופן קיצוני, החליט ש500 סוסים לא יספיקו אפילו בשביל להביא מהסופר מצרכים. לכן, המנוע והגיר פגשו סדנה מסתורית שמתמחה אך ורק במרצדסים שאפתניות שחפצות בלהשפיל מכוניות על קיצוניות. מנוע 4 ליטר טווין טורבו נבנה לחלוטין על מנת להחזיק הספקים, הטורבוים הוחלפו בזוג שובבים חדש וגדול כפליים מאלו המקוריים. הגיר חוזק והקלאצ'ים הוחלפו גם הם על מנת להחזיק עומסים, וכיום, בקדישה של יותר מ2 בר, המרצדס הזו מוציאה 1,327 סוסים ו150 קגם מומנט שנשלחים אחורה באלימות מופרזת.
הלוק, המרצדס האלימה הזו שודרגה בחליפת איומים מהודרת ויוקרתית מבית מצורי. פנים הרכב גם הוא שונה לגמרי ונטבע מחדש בצהוב בוהק ואין סוף נגיעות קרבון בכל מקום. תנוחת הישיבה סופר נמוכה וקלסטרופובית. אתה מרגיש שאתה נסגר בקונחייה עצבנית ומרופדת היטב בשלל פינוקים. מנוע V8 הבנוי פה פולט נביחות מבהילות שבוקות מצנרת טיטניום גם כשאתה מתגלגל ב-20 קמ"ש, וגם את הטורבואים אפשר לשמוע מצייצים בשריקות חלולות מבעד לאגזוז, מתזכרים לך שהחגיגה פה רחוקה מלהיות אטמוספרית וליניארית. המרצדס הזו מאותתת לך בכל השפות שתהיה דרוך וערני, כי היא מסוגלת לשבור את המפרקת למקלרן 720 ופורשה 911 טורבו משופרות בעיני דפאף, ושכל הפאר חס וחלילה לא יבלבל אותך. מדובר במפלצת אכזרית שמתברגת ברשימת 5 המרצדסים החזקות והמהירות בעולם, כזו שנהנית לכבוש באגרסיביות טריטוריות שלא אליהן היא יועדה בצורתה המקורית. על מנת שאחווה אותה במלוא הדרה, היא נשלחה אליה עם תערובת אוקטן גבוה ומערכת מתנול פעילה לקירור, ולמרות שהיא די מפנקת בשיוטים באוטוסטרדה, הריחות שנפלטו בקבינה תשתשו אותי. המפלצת הזו כוונה עם 3 מפות, כשהמפה הראשונה כוונה לזמינות מרבית בעיקר בפן כיווני ההצתות, כמה שאפשר על מנת לשמר את אופייה האתלטי של המפלצת ולא בקדישות צי. המפה האחרונה כוונה להתנגשויות ממוקדות עם קדישה גבוהה של קצת יותר מ2 בר ויותר מ-1320 סוסים זוהמים שנשלחים אחורה. נתתי לה קטנה של היכרות ראשונית, בזהירות מרבית כמובן. מנוע V8 מתחיל לדחוף ליניארי עד אזור ה-5200 סלד, הטורבואים מתחילים ללוות בעדינות, אני אוחז חזק חזק בהגה, כשאני מודע טוב מאוד לגיהנום שהולך להתפרץ עליי עוד שנייה. ב-5200 סלד מגיע פול בוסט והמרצדס פתאום מתפרצת קדימה בפסיכוזה מוחלטת. ומשנה הורה באופן מיידי מקרוזרית מגונדרת למכונת דרג סופר אלימה. בקרות האחיזה המשוכללות שמגיעות בדגם צורכות לאלוהים בתחנונים לא מבינות מאיפה נחת עליהן עדר הסוסים הנוסף, והמרצדס יורת עצמה מ-100 ל-200 קמ"ש ב-3.6 שניות כשהיא מפרפרת עד 130. הטורבואים הענקיים גורמים ל-V8 לפרק את ההילוכים מהר מהר כמו אופנוע ליטר חזק, ואני מזועזע ומואב עד הראש בו זמנית. ספק, הפיצול אישיות הכי סקסי שפגשתי כבר הרבה זמן. משהו במכונית הנעה אחורית עם הרמות של כוח הופך את החוויה להרבה יותר מענה לחובבי האטרף האמיתיים. המרצדס הזו דורשת ממך את מלוא תשומת הלב ואתה חייב להיות באיקון, כי האחוריים יכולים להפתיע אותך באיזו זווית קטנה שתצטרך לתקן. ואין יותר סימבולי לכוחניות מוגזמת מזנב שרוצה לצאת לטיול ב-140 קמ"ש. ואם בחרת לבטל את הבקרות לחלוטין, תוודא קודם שאתה בוגר קורס דריפטי מקיף, או שהכנת צבא מראש. אחד מהשניים. בנתוני התאוצה, המנסורי הקמיקזית הזו מדדה 6.5 שניות מ-200 ל-300 קמ"ש ו-100 ל-200 קמ"ש ב-3.59 שניות. 0 ל-100 עם סליקים מלאים ובקרת שיגור יגיעו ב-2.7 שניות על כביש טוב, ואת 400 מטר היא עושה ב-9.2 שניות ב-258 קמ"ש. המהירות המרבית אגב היא צפונה מ-370 קמ"ש. לא שחס וחלילה ניסינו, כן? שעות של דייט לילי סוער,
הרגשתי מסוחרר לחלוטין. הריח החריף של המתנול והאלכוהול, בצירוף פרצי האדרנלין המוגזמים מהתאוצות של היצור המטורף הזה, הכריעו אותי לגמרי, לא אשקר. צריך להיות וואחד טיפוס לנהוג על כזה דבר ולהרגיש רפוי. אין לסת אחת בכביש או ברחוב שלא נשמטת כשהמרצדס הזו עוברת בגרגורים מאיימים. ואני לא אשקר, אני מרגיש קצת מובך כשכל העיניים עליי בתוך העיר. אך כשנפתחת האוטוסטרדה והכביש ריק וזה רק שניכם, היא תדע להוריד את הטוקסידו עם הנצנצים ולפרק לך את העצמות כל פעם מחדש בקצב שיגרום למכוניות העל הכי קיצוניות שאתה מכיר לראות כמו מוניות בנתב"ג.